22 השחקנים של בית"ר ירושלים ומכבי חיפה, ואלה התמונות הנהדרות שאנחנו מקבלים מהיציעים. הקהל של בית"ר רעב לכדורגל. בשבוע שעבר הוא לא ראה את הקבוצה שלו עושה הצגה גדולה בדוחה ומנצחת את סכנין. הערב הם הגיעו במספרים יפים מאוד כאן לטדי כדי להמשיך במומנטום הנהדר בעידן שרון מימר. דילמוני עושה את העקיפה, עזרא דוהר קדימה, כמה הוא מהיר עם הכדור, מפה הוא יכול לבעוט והוא פוגש את הקורה. עדיין בית"ר עם איינבינדר, איזה מהלך של עזרא. אהובסון מגיע ראשון להגבהה הזו. והאם בית"ר תמצא את הרשת של גלאזר. רואדה מעל המסגרת, זה הזמן שלכם לבחור את השחקן המצטיין. קיינן, סירה רעה, הנה אודל, איינבינדר, אנטואן קונט, הולך על בעיטה, עזרא שם, סאבו, גלאזר עודף, זה עדיין לא נגמר, עוד הצלה שם. ומכבי חיפה ניצלת באור שיניה. בית"ר הייתה צריכה לעלות עכשיו ליתרון ממש מטווח על השער של עומרי גלאזר. דילמוני וגלאזר עם יציאה אמיצה, מחפה על אהובסון שעושה שם טעות, פשוט מועד. מורי מקדים את רוקאביצה, קלטינס שם עושה טעות, זה יכול לעלות ביוקר עם עטר ריבט למסגרת. וואו, הכדור פוגע בדרך באחד משחקני בית"ר ויוצא לקרן. זאת ההזדמנות הכי גדולה של מכבי חיפה עד עכשיו. עטר עם העקב יפה לאלושי שמגביע, זה מסוכן מאוד, ואהובסון כמעט מבקיע את שערו הראשון בישראל עם העקב. עטר מקבל את הכדור, זאת עמדה טובה, עטר אוהב את המצבים האלה. בואו נראה אותו מול דן מורי. הנה המסירה לגילי ורמוט, זאת הזדמנות מצוינת לחיפה להפקיע. קגלמאכר, בינתיים בית"ר מסתדרת, שוב ורמוט, והנה הם מפקיעים שער ענק! גילי ורמוט עם מגע קסם שכל כך רוצים לראות במכבי חיפה. שער ששווה פלייאוף עליון. 1-0 לאורחים מחיפה. גילי ורמוט במיטבו. כדור של בית"ר, חן עזרא בועט וכמעט מפקיע. גלאזר בניסיון השני קולט. חן עזרא היום מחפש את השער, ואם הוא ימשיך לנסות הוא גם יפגע בסוף. אנטואן קונט, בריאון, הנה ההזדמנות של זגורי, זה שורק ליד העמוד של גלאזר. זה הכי קרוב שבית"ר הגיע במחצית הזאת. אמרנו כבר, בגלל שקריית שמונה הבקיעה יותר ממנה, בשבוע הבא מי שתנצח בהפרש גדול יותר את היריבה שלה יהיה זו שתיכנס לפלייאוף. קגלמאכר, הנה 2-0, לא, סנאטי מחמיץ את זה, אין שם עבירה, אומר חכמון. מכבי חיפה מפספסת הזדמנות. חכמון שורק, גיא לוזון ומכבי חיפה חוזרים מטדי עם 3 נקודות יקרות יקרות יקרות. ומכבי חיפה אולי תעלה על הרכבת האחרונה לפלייאוף העליון.